אני מצד אחד... מה הצד השני? אז הצד השני הוא... אולי זה הצד הראשון. מצד אחד אני חושב שאני מאוד רוצה להבין לך. למה שלא תגיד מהצד השני אני חושב, מהצד הראשון ככה, למה שלא תגיד ככה? איפה? אז למה אתה לא אומר ככה? כך יצא. ולמה ככה יצא? לא יודע. יש סיבה. ולמה הסיבה? אני אסביר לך למה, אני אגיד לך למה. תבין אותי הגיון, אבל יש בזה סיבה, יש בזה סיבה. בעיקרון אתה יכול להגיד מצד אחד אני חושב ככה, מצד שני אתה חושב ככה, ואתה יכול להגיד מצד שני אני חושב ככה, ומצד ראשון אני חושב ככה. הסיבה שבדיבור אתה לא אומר מצד שני אני חושב ככה, מצד ראשון אתה חושב ככה, כי הוא הראשון, בוא השני. בסדר, בסדר. אוקיי. אף על פי שאני יכול לשאול בלמה אני חושב ככה. נניח, ולמה הראשון, ואני מנסה להבין מה האינטרס שלי לא להבין מה שאתה אומר. אוקיי, בוא נדבר. או לא לראות את הדברים כפי שהם. אוקיי, אוקיי. הוא שואל, הוא אומר, אני מבין שפה גן עדן, הוא חושב שהוא אולי שם גן עדן, הוא רוצה לחשוב שם גן עדן, מה האינטרס שלי להמשיך לסבול? כאילו, בוא נקצין, בן אדם סובל כי הוא רוצה לסבול. אוקיי? עכשיו השאלה היא, למה בן אדם רוצה לסבול? כן. יש בזה חידוש גדול, זה לא שמכריחים אותו לסבול, שהוא רוצה לסבול. אז בן אדם אומר, למה שאני רוצה לסבול? מה אתה אומר שאני רוצה לסבול? למה שאני רוצה לסבול? כן, יש פה איזה משהו שהוא לא רגור, כי אם הוא רוצה לסבול, לך יש אינטרס, לא, יש לו רצון לסבול, אבל לא מודה שיש לו רצון לסבול, כי אז הוא לא יסבול. אם יש לך רצון לסבול, אז אתה צריך להגיד, אתה צריך לעשות לעצמך לסבול, ולהגיד, אני גם לא רוצה, זה רק אז אתה יכול לסבול. בוא נתקדם. מה שאני בא לומר זה כזה דבר. אתה רוצה, נגיד, בוא נגדיר מטרה, אתה רוצה להבין אותי יותר? נניח, אתה רוצה לחשוב שאתה מבין אותי יותר בסוף. אתה לא יכול לדעת אם אתה מבין אותי יותר, אתה רוצה לחשוב שאתה מבין אותי יותר, ואתה חושב שאתה מבין אותי פחות. לא, עכשיו השאלה נשאלתי, למה אתה, בהנחה שאתה מבין אותי לא מספיק, השאלה היא למה, למה אתה לא מבין אותי יותר? אוקיי, אני טוען שיש לך אינטרס, רצון להבין אותי פחות. יש לך משהו שאתה לא רוצה להבין אותי יותר. עכשיו, אתה אומר, איפה האינטרס? בוא נגיד שדיברנו על זה של הפחד שלך מהמוות. בסדר, בוא נדבר אותו דבר. בוא נגיד מפחד מהמוות, למה אתה מפחד מהמוות? אתה מפחד מהמוות כי יש לך רצון לפחד מהמוות. אתה אומר, מה אני, אבל לא רוצה לפחד מהמוות. לא, יש לך רצון. אתה לא אומר שאתה רק רוצה לפחד מהמוות, אתה גם רוצה לפחד מהמוות. מה זאת אומרת אני רוצה? עכשיו קפצתי לדוגמה משהו. נו? שאם אני רוצה, אם אני לא אפחד מהמוות, סתם דוגמה, אז אולי אני רוצה למות. גם רוצה. ולמה אתה לא רוצה למות? אתה פחד מהמוות. כן, פחד מהמוות. לא, זה, אז זה בעצם לא אמר כלום. לא, עכשיו אני אומר כזה דבר. בן אדם מקבל את מה שהוא רוצה. הוא חייב להכיר בכך. הוא לא חייב, הוא יכול לסבול. אבל יש לו את האופציה להכיר בכך שהוא מקבל את מה שהוא רוצה. הוא צריך להכיר בכך שאם הוא מקבל את זה, זה מה שהוא רוצה. עכשיו, בן אדם לא מסוגל לשאת במחשבתו את המחשבה. מה, אני רוצה את הרע הזה? אתה רוצה אותו. אבל אז נשאל את השאלה. אז למה אני סובל? כי אתה לא רק רוצה אותו. אתה גם רוצה אותו. אתה גם רוצה אותו וגם לא רוצה אותו. אוקיי, ולמה שאני גם ארצה אותו? יפה. תבדוק איזה דברים טובים הסבל גורם לך להרגיש. הסבל, זה, שזה בעצם השאלה הקודמת, מה טוב הסבל? הסבל יש הרבה יתרונות שאין אותם לאושר. אוקיי? עכשיו, אבל יש לו גם הרבה חסרונות. ולכן בן אדם סובל כי הוא רוצה לסבול, כשאני אומר רוצה, לא כמובן רק רוצה לסבול, כי מה רק רוצה לסבול הוא גם לא סובל. הוא גם רוצה את הסבל וגם לא רוצה את הסבל. עכשיו, איזה יתרונות נותן הסבל? מה נותן הסבל לחיים? את המשמעות. את האתגר, את הרצון לפתור, את הרצון להתקדם, את הרצון לשנות, את כל הסיפור. הוא נותן לך עוד צורות שונות של שינויים, של יתרון, של חיסרון. אבל יש הפוך, מה יקרה אם לא יהיה סבל? זה בדיוק מה שאמרתי לך עכשיו. בוא נניח שאם לא יהיה סבל לא תהיה שום בעיה. אוקיי? ההיגיון אומר שאם לא תהיה שום סבל לא תהיה שום בעיה, נכון? אבל בוא נבין מה אתה חושב שיקרה אם לא יהיה שום סבל. תדמיין את החיים שלך בלי שום סבל. בחוויה שלך, אתה מסוגל לדמיין חיים בלי שום סבל שאתה נהנה מהם? תנסה לדמיין את החיים שלך בלי סבל
ותבדוק, האם אני מסוגל לבין את זה בכלל לא סובל? כאילו, אם בכלל יש לי את האופציה, כי אם, כי מה שהיא, טוב, תבדוק, מה אתה, בוא נבדוק. בוא תדמי לך את כל מישהו סבל. מה זה נקרא סבל? שאתה רוצה לשנות? תדמי את עצמך שאתה לא רוצה לשנות. אתה רוצה מזה? סבל הרגע, לפני שאתה חופש, למה סבל זה לא לשנות? בוא תנסה לדמי את עצמך לא סובל בכלל. דמיין, שיש לך כל מה שאתה רוצה, בסדר? מה זה נקרא לא סובל? שיש לי את כל מה שאני רוצה, נכון? אם יהיה לי כל מה שאני רוצה, אני לא אסבול, נכון? עכשיו, דמיין שיש לך כל מה שאתה רוצה, מה אתה חווה? אתה חווה, וואלה, איזה כיף יש לי את כל מה שאני רוצה, או שאתה חווה גם קצת משהו לא טוב שם? מה, כשאת ישבת בחוץ, וחווית שיש לך את כל מה שאת רוצה, מה ישר, איזה, מה קפץ לך איזה התנגדות? אני לא רוצה שיהיה לי את כל מה שאני רוצה, כי אז מה? כי אז אין לי עניין, כי אז אני אמפתית, כי אז אין לי אתגרים, כי אז אני לא יכולה להתרגש, כי אז אני לא יכולה לצפות, כי אז אין לי תקווה, כי אז אני לא מתרגשת משירים, כי אז אני לא מתרגשת מחלומות, כי אז אין לי פנטזיות. זאת אומרת שהסבל קורץ לך. סבל קורץ, זאת אומרת, עדיין, אם תוותר עליי, אם תיפטר ממני, לא יהיה לך יותר משחק. וזאת הסיבה שאתה סובל. זאת ואין בלתה. נניח. כי יש משהו יותר עמוק. ולמה אתה רוצה להתרגש מזה וזה וזה? כי אתה מפחד לסבול מזה שלא יהיה לך התרגשות. ולמה הסבל הראשון? אבל מה שאני בא להגיד, הבן אדם סובל כי הסבל נותן לו משמעות לחיים, נותן לו עניין, נותן לו תכלית, נותן לו מטרה, נותן לו סיפוק, נותן לו את כל, נותן לו חיים שלמים. יש לו במי להילחם, יש לו עם מי לדבר, יש לו עם מי לריב, יש לו סיבה למקום הבוקר, יש לו סיבה למי שומר, יש לו סיבה לכל דבר. יש לו גם את מי להאשים, יש לו מלא, זה נותן לך מלא דברים. אם אני לוקח לך את כל הסבל, אתה הפכת להיות אבן. אתה רוצה להיות אבן? אתה יכול להגיד כן. אבל אתה כל כולך רוצה להיות אבן? תגיד כן, אני רוצה להיות אבן. כל כולך רוצה להיות אבן? אתה רוצה להיות אבן? מי עכשיו שב פה, אל תזוז. לא, מה פתאום, אני משתעמם. רגע, מה משתעמם? לא שאתה רוצה להיות אבן. כשאתה אומר, אני משתעמם, אתה בעצם אומר, אני לא רוצה חוסר עניין, אני רוצה עניין. וכשבן אדם אומר, אני רוצה עניין, הוא בעצם אומר, אני רוצה קונפליקט. וקונפליקט סבל, איך יהיה לך עניין בלי סבל? אם אין סבל, איך יעניין אותך המשחק? לא יכול להיות. אם אתה תמיד מנצח במשחק, זה מעניין? תחשוב על זה. תחווה, תחווה. עכשיו, אני עכשיו שם אותך במשחק שאתה תמיד מנצח בו, זה מעניין אותך? לא. רק כשיש לך את האופציה להפסיד, רק אז אתה נהנה. ואם אתה תמיד תנצח בי לך אופציה להפסיד, אתה תהנה ממנו? גם, רק כשאתה חווה את הטעם של ההפסד, רק אז אתה נהנה מהניצחון. בכל זאת, יש לך לעבוד אותו. אז אתה אומר במילים אחרות שאין דבר כזה בן אדם שהוא רק מאושר כל הזמן. אני מדבר על נקודת המבט שלך. לא יודע, יכול להיות שיש. אני אומר שאתה מבחינתך לא מגיע לאושר המוחלט, כי אתה חושב שהוא גרוע. אתה לא רץ אליו, כי בתוך תוכחה אתה אומר, לא, אני לא רוצה להיות שם. זה לא מתאים לי להיות שם. אני לא רוצה להיות אפאתי, אני לא רוצה שלא יעניין אותי, אני לא רוצה שאני לא ארצה. הנה, ממך לדוגמה, אתה סיפרת שלפני כמה ימים היית במצב שלא רצית כלום. מה חזרת לפה? רציתי שיהיה שם. אבל מה קרץ לך לחזור לפה? רציתי מרגע, רציתי מצב הזה. מה רצית פה? תקשיב, לא רצית כלום, ופתאום החלטת לרצות דברים, נכון? מה רצית הראשון? מה אתה זוכר שזה? שזה יישאר. לא, לא, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. תקשיב, אתה אומר שכדוע שאתה לא רוצה כלום. יפה. עכשיו תקשיב. עכשיו, אתה יודע מה היה קורה לך, איזה עונש היית מקבל אם היית נשאר במצב שאין לך שום רצונות? זה נשאר עם הרצונות. לא, אבל זה בסדר, אבל מה הבעיה? הבעיה שהיית מפסיד את החוויה של הריגוש, של העניין. של הגלקסי. של לחפש. לא הלך לרגושים, זה לא היה מתרגש, אני לא מתרגש יותר, זה לא מרגש אותי שום דבר. כאילו, איך שרציתי את הגלקסי, אמרתי, שיט, רציתי. כן, אבל לא. למרות שזה רגש אותי. כן, לא, כי יש לו גם עלות, אבל יש לו גם תועלת. הבנתי. העלות שלו, זאת אומרת, מה, אני לא יכול לרצות את שניהם אותו דבר, אבל מה העלות של זה? שאמן לי, מה אני רוצה את שניים אותו דבר? אני אין פה אפשרות לעשות משהו מעניין. כן.
שזה בעצם אומר שאתה רוצה, גם רוצה לסבול. מה אתה מבין? הבנתי ש... שברגע שרציתי את הגלקסי, אז בעצם אמרתי לעצמי, אני רוצה גם קצת לסבול, כי בא לי להתרגשות הזאת של הפלאפון החדש. שאני אקבל אותו, נכון, כמרת רגע, פה בחיים האלה שאני לא רוצה כלום, אין לי התרגשות. איך אני יכול להשיג את התרגשות של פלאפון חדש? עכשיו אמרת לו, בוא נגיד, זה בתת מודע כמובן. אמרת, בוא נגיד שאני רוצה, בוא ניצור נפרדות, אז אני אוכל לקבל את ה... כמו אתה יוצר סוג של כלי ש... למרות שאם תתבונן בזה, בנקודת המבט הראשונה, לא יכול להיות שהוא רצה את זה בשביל החוויה שהוא יקבל כשיתמלא לו רצון. לא, כי גם עוד לא עלה את החוויה של אחרי. אבל גם הוא לא יכול לפחד מזה, כי גם לא עלה את החוויה של הסבל. עכשיו שנתנים זה מתכזז. ברצון הראשון, מה אמרתי לו? אתה יודע למה התחלת לרצות? כי רצית את החוויה של ההנאה מההישגים. לכן אמרת, זהו, זה משעמם לי, אני לא רוצה כלום, נחמד, מגניב, אבל הוא משעמם. אני רוצה את החוויה ההיא שנהניתי שקניתי פלאפון חדש, איך נשיג אותה? בוא נגיד שאני רוצה חדש, אז נשיג אותה. עכשיו אמרתי, אם נשליך את זה לרצון הראשון, שם אי אפשר להגיד את זה, כי ברצון הראשון עוד לא רשימו של המילוי של הרצון הראשון. אז אי אפשר להגיד שהוא רצה, אי אפשר להגיד שהרצון הראשון נוצר בשביל למלות הרצון הראשון, כי עוד לא היה מילוי בכלל, כי עוד לא רצון. אבל אמרתי שיש גם את ההיפוך, שברצון הראשון גם לא היה תעלות. כי מה אני אומר לו, למה רצית? אבל ידעת שסובלים, בשביל התועלת. אבל בראשון, אי אפשר להגיד למה רצית ידעת שסובלים, אבל עוד לא ידעתי שסובלים. יש שני צדדים. מה שאני בעצם בא להגיד, הוא נגיד, מה שאני אומר לך, למה אתה לא מבין אותי? כי יש לך, כי זה נותן לך הנאה כלשהי. זה כיף לך לדוגמה, תראה, תכלס, מה אתה עושה בחיים? מה הדבר המרכזי שמעסיק אותך? בזה. לא, אתה יודע מה אני כאב, אתה מבין אותי. אתה אומר, אני גם רוצה להבין אותו, אבל כי זה מה שמעסיק אותך, אבל אתה גם לא רוצה לנצח את המשחק, כי אנחנו כבר לא יהיה לך משחק. מצד שלי, לך תדע מה יקרה. יכול להיות שלך הרבה משחקים, יכול להיות שלך שוב משחקים. אולי תנסה לוותר על המשחק. אם תצא, אבל אם הוא ויתר על המשחק, אז הוא גם לא מנסה יותר להבין אותי. נכון. מה שגורם לו לא להבין את עצמו עד הסוף, את עצמני, מה שגורם לו לא להבין את עצמו עד הסוף, זה בגלל שההתקשקשות שלו עם עצמו נותנת לו עניין. ואם הוא יבין את עצמו עד הסוף, אז הוא מפחד שישעמם לו, לכן הוא לא באמת נותן את הפוש עד הסוף. אבל אם הוא יגיד, לא אכפת לי להגיע, אבל אם הוא יגיד, לא אכפת לי שלא יהיה לי יותר עניין, אז הוא גם יוותר על המשחק מעכשיו. אז זה אותו דבר, הוא בסוף מגיע לאותו מקום. מה שאני בעצם בא להגיד... הוא יכול לתת פוס, הוא במצב... לא צריך. אבל הוא יכול? הוא לא צריך. אולי אפילו אם הוא רוצה? הוא יכול. כן, אני אתן לך דוגמה, תראו. נגיד שבן אדם רוצה לעשות דיאטה, והוא לא מצליח, אוקיי, בן אדם רוצה לעשות דיאטה ולא מצליח. מה אומרים לו? אומרים לו, אתה רוצה להצליח לעשות דיאטה? תבדוק מה...